טוב, הערב במהדורה, אני עם שר המודיעין אלי כהן. מדוע הריבונות לא הוכרזה היום, מתי זה כן יקרה, ומה הוא חושב על ההתנגדות של גנץ ואשכנזי לריבונות? ברשות הפלסטינית מציינים הישג מבחינתם ואומרים שהלחץ שלהם הכשיל את החלת הריבונות, נדבר על זה. וגם שר האוצר יוזם הפחתות שכר רוחביות במגזר הציבורי, החיסכון הצפוי למשק 45 מיליארד שקלים. נציב פניות הציבור, השופט רוזן, מאשר היום את חשיפת ערוץ 20 של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, יש תיק פלילי פתוח במשטרה. בעוד הוא לא יכול היה להתקבל לעבודה אפילו כפרקליט זוטר, מונה מנדלבליט כיועץ המשפטי לממשלה. נדבר על זה, וגם האם בקרוב השב"כ ינטר את התנועות שלכם כחלק מהמלחמה בהתפשטות נגיף קורונה, על כל זאת בהמשך. אבל פותחים עם שר המודיעין אלי כהן, שלום לך. שלום שרה. האחד ביולי סומן כיום ההיסטורי שבו תוכל ריבונות. נראה לי שמישהו פה סתם זרק תאריך לחלל האוויר מבלי להתכוון לכך באמת. ממש לא, צריך לבוא ולקרוא את המסמכים, והמסמכים אמרו בצורה מפורשת, לפי הסיכום שלנו עם ארצות הברית, שהריבונות תוכל לא לפני הראשון ביולי. ולנו יש חלון הזדמנויות עד הבחירות בארצות הברית, ולהערכתי הריבונות תוכל במהלך השבועות הקרובים, יולי-אוגוסט, אבל לא יותר מאוחר מספטמבר. ויש כאן באמת הזדמנות היסטורית לבוא ולעשות את מה שנכון למדינת ישראל. אני רוצה לשמוע מה אתה חושב על הריבונות, אבל אני רוצה, בכל זאת, אתה שר המודיעין, אתה אומר לי, יולי, אוגוסט, ספטמבר, אני חושבת שהציבור רשאי לדעת פחות או יותר על לאן אתם חותרים, או שאולי אין תאריך. אנחנו חותרים לבוא ולקדם את הריבונות עוד לפני הבחירות שיהיו בארצות הברית. זה למעשה חלון ההזדמנויות שאנחנו רואים עכשיו. אגב, דוח של משרד המודיעין קבע שזאת היא התקופה הטובה ביותר לבוא ולהחיל את הריבונות, גם על רקע הבחירות שצפויות בארצות הברית, גם בגלל סוגיית הקורונה, גם בגלל הקשר עם מדינות ערב שנמצאות באזור. ולכן זאת היא התקופה הטובה ביותר לבוא, לקדם, להחיל את הריבונות, לעשות את האינטרס של מדינת ישראל. ואת יודעת, שרה, שאני שמעתי במהלך השעות האחרונות את גבי אשכנזי שאומר שאנחנו צריכים הסכמה עם המדינות השכנות. לאיזה בדיוק המדינות מתכוון? אותן מדינות יכול להיות שאפילו לא רוצות בקיומה של מדינת ישראל, אפילו לא בריבונות שלנו בירושלים כבירת מדינת ישראל. והיה ראש ממשלה שאמר פעם, לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. השאלה האם חשוב גם מה יאמרו... הייתי בבקעת הירדן, הייתי בבנימין. השר אלי כהן, השאלה האם חשוב מה אומר שר הביטחון, מה אומר שר החוץ, גנץ ואשכנזי, שאומרים שלא צריך עכשיו להחיל ריבונות, לא צריך בכלל להתעסק עם זה, יכול להיות שאתם בבעיה. אומר נתניהו, זה לא קשור אליהם, אבל אולי זה כן קשור. אז יכול להיות שאולי הם מאוכזבים שאין להם את היכולת, כמו לנתניהו, ואת הקשר מול טראמפ, כי באמת הקשר בין ראש הממשלה נתניהו לבין הנשיא טראמפ הביא לכך שאנחנו יכולים לבוא ולעשות את המהלך ההיסטורי אחרי רמת הגולן, אחרי השגרירות בירושלים, את החלת הריבונות. הרי הם אמרו במהלך הבחירות שבקעת הירדן זה קונצנזוס. אז בבקשה, לבוא ולהחיל את הריבונות, לבוא ולהחיל את החוק הישראלי. זה אגב האינטרס הביטחוני. אם אני הייתי שר ביטחון, ואני אומר לך את זה בתור שר מודיעין, בקעת הירדן זה ההגנה על הגבול המזרחי של מדינת ישראל. גושי ההתיישבות, החוק הישראלי, ואת יודעת, הזדמנות זה כמו חלב. אם לא לוקחים אותה בזמן, היא מחמיצה. ואנחנו לא תלויים בכחול לבן. אנחנו מתכוונים לבוא ולהמשיך את הדיונים שמוביל ראש הממשלה למול האמריקאים, לעשות עוד מספר שיפורים. אני ישבתי עם דוד אלחייני, ראש מועצת יש"ע, עם ישראל גנץ, ביקרתי גם השבוע בחברון, בכל המקומות, על מנת שאנחנו נוביל את ההחלטה הטובה ביותר. ואת יודעת, הפלסטינים בזמנו, אולמרט וברק, הסכימו לתת להם 97% מהשטח. אנחנו באים וקובעים לגבי השטח של הריבונות שהופך להיות עם החוק הישראלי בהכרה מלאה. איך זה יעשה אם יהיה לכם בערך חצי מהממשלה שתתנגד? איך זה לא קשור בכחול לבן? תראי, הם רק פריטטים בכל מה שקשור לשרים. הרי הם רצו כמות שרים בלי שום פרופורציה. אבל אנחנו 59 מנדטים, הגוש שלנו הוא גוש הומוגני. אני בטוח משיחות שלנו שיהיו לפחות עוד שניים שיצטרפו למהלך הזה, שהוא מהלך היסטורי. וההזדמנות הזאת לא
תחזור עוד פעם. ומי שעכשיו מנסה לבוא ולתקוע את המהלך, או להגיד דברים, לחכות עד אחרי הקורונה, הקורונה אגב יכולה גם להישאר איתנו גם אחרי נובמבר, שלנו ברור שההזדמנות הזאת יכולה לבוא ולחמוק תחת ידינו. אוקיי, תן לי לקחת אותך לקחת, פשוט רגע, שרה, מי שמדבר איתך כאן, זה פשוט גנץ ואשכנזי שמחפשים לבוא ולעשות פוליטיקה, ולא לבוא ולראות מה נכון למדינת ישראל. אוקיי, אגב, תן לי לקחת אותך בתקציב. לקצה, ישיבת ממשלה, הם מודיעים, מבחינתנו לא יקום ולא יהיה, אנחנו מפרקים את העסק, אם אתם מכילים את הריבונות, שווה את זה? שווה ללכת אפילו לבחירות רביעיות בשביל זה? חד וחלק. אני חושב ש... תדעת, הם אמרו שהם נכנסו לממשלה הזאת בגלל הקורונה, אז לא ראיתי בדיוק שהם לקחו את תיק הבריאות, אלא ראיתי שהם לקחו תיקים אחרים נוחים יותר. ולנו הריבונות זה צעד חשוב שאף אחד לא מבטיח לנו שבהמשך נוכל לבוא ולעשות אותו. ואת יודעת, אם נלך לגישה של כחול לבן, אז גם מדינת ישראל לא הייתה קמה. ולכן הנושא של הריבונות, הנושא של הקורונה שעכשיו ראש הממשלה, יחד עם ישראל כץ, מקדמים מהלכים כלכליים, לבוא ולטפל במשבר, אנחנו עסוקים לבוא ולהוביל את הדברים. אגב, את שומעת שהם כל כך מדברים על תקציב דו-שנתי. שרה, את יודעת למה גנץ מדבר על תקציב דו-שנתי? האם זה נכון כלכלית? כמובן שלא. הוא מדבר על תקציב דו-שנתי מכיוון שהוא חושש מבחירות. הוא רואה את ההתרסקות בסקרים. ובמקום לעסוק בפוליטיקה, בואו נעסוק באינטרסים של מדינת ישראל. בטיפול באנשים ובהחלת הריבונות. אז לפני שנעבור לעניין הבא, אני רק רוצה לחדד, בעצם אתה אומר, החלת ריבונות, אם מבחינת כחול לבן זה לא מקובל, אנחנו נלך על זה גם לבחירות רביעיות. חד וחלק. אנחנו נקדם את הצעד הזה, לא נפספס את אותה הזדמנות היסטורית חשובה כל כך לעם היהודי. אוקיי. אתה נמצא היום בכנסת במהלך כל היום דיונים בחוק שמאפשר לשבק לבצע איכון סלולרי במטרה להתמודד עם התפשטות הקורונה. באופוזיציה מתנגדים, אבל אולי זו התנגדות אמיתית שצריך להתייחס אליה. אולי זו באמת פגיעה מוגזמת בפרטיות של האזרחים. יש כאן שמירה על הבריאות של האזרחים, יש כאן דאגה לכלכלה הישראלית. אם אנחנו יכולים לבוא ולהשתמש בכלי של השבק ולאתר את הנדבקים כמה שיותר מוקדם, לפני שהם ילכו ויסתובבו ונתוני התחלואה יעלו, אז מדוע שלא נעשה את זה? אם אנחנו לא נשתמש באותו כלי ונתוני התחלואה ילכו ויעלו, אנחנו יכולים להגיע לסגר משמעותי, מה שיפגע בכלכלה. ולכן אנחנו, ואני אומר לך, אני בתור ממלא מקום ראש הממשלה בוועדת השרים לענייני שב"כ, אומר לך שזה צעד נכון. יש הגנה מוחלטת על הפרטיות. Okay. אנחנו רק מתייחסים למעקב שמתייחס לגבי אנשים שנדבקו בקורונה. זה צעד נכון לשמירה על הבריאות. זה צעד נכון להבטיח שהכלכלה תהיה פתוחה. האם עלתה השאלה בדיונים שלכם, סביב נושא האיכון, מה יקרה אם אנשים לא ירצו להיבדק כדי לא לדעת, כדי לא להיות נעקבים? כבר עכשיו הרבה מאוד אנשים מעדיפים שלא להיבדק, אולי לעשות בידוד, אבל לא להיבדק כדי שהם לא יכניסו מעגלים נוספים לבידוד. האם דיברתם על כך? כן, אז קודם כל אחד, אתה חייב להיכנס לבידוד של 14 יום. אם יש לך סימפטומים, אתה חייב להיבדק. אבל יש דבר שנקרא ערבות הדדית. כל אחד אכפת לו מהמשפחה שלו, מהסבים, מהסבתות שלו, ממקום העבודה שלו, שמקום העבודה שלו לא ייסגר. ולכן הרוב של הציבור הישראלי הוא ציבור אחראי, שאם מבקשים ממנו, הוא עושה, כן. נבדק, נכנס לבידוד, ולכן אנחנו נשתמש באותו כלי, נשמור על הבריאות, וככה נוכל להבטיח שלא נסגור את הכלכלה. גם ככה עכשיו צריך לבוא ולראות איך חוזרים לכל אותם עסקים, ואמרתי כן. לאמיר פרץ, שלא יהיה עסוק בבחירות לנשיאות. אני בתור שר הכלכלה עסוק בפרנסה של האנשים, לבוא ולראות איך הם קמים בבוקר, איך הם יוצאים לעבודה, לבוא עכשיו לעשות הסבות מקצועיות, לא רק לתת דגים, לתת את אותם מענקים זה חשוב וצריך, ורק עכשיו הארכנו את החל"ת, את דמי האבטלה, כן. את המענקים למעל גיל 67, אלא גם לראות איך מחזירים את המשק כמה שיותר מהר לתפקוד מלא, ובהחלט אפשר לעשות את זה. הדברים ברורים. השר לענייני מודיעין, אלי כהן, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. ערב טוב, שרה. וברשות הפלסטינית מציינים הישג מבחינתם שהחלת הריבונות לא קורית היום. איתנו ראש הדסק לענייני ערבים, ברוך ידיד, שלום. ערב טוב. מבחינתם הם הצליחו למנוע מנתניהו להכריז על ריבונות היום. נכון, מדויק. ברשות הפלסטינית, גם בחמאס ובג'יהאד האסלאמי ברצועת עזה,
למרות היעדר ההכרזה ושביעות רצון מסוימת, ממשיכים קדימה. אומר לנו גורם בכיר מאוד ברשות הפלסטינית, תקופת הסכנה היא עד נובמבר 2020, כלומר בהנחה שהבחירות בארצות הברית... כלומר מה שאומר השר אלי כהן, בעצם יש לנו עד הבחירות... זאת בדיוק המקבילה. וזו התקופה שאנחנו צריכים להמשיך ולשרוד. גורם בפתח מספר היום שבמוקת האווירה היא חיובית, הישג משמעותי. שימו לב לדברים שאומר חבר בוועד הפועל של אש"ף, שמשקף את האופן בו היעדר ההכרזה נתפס בעיני הרשות הפלסטינית. נחזור ונאמר על זה כמה הערות. תקשיבו למה שדלני. احنا اذا اليوم لم يحدث الضم فهو نقدر نسجل ان هذا مكسب فلسطيني جاء نتيجه الجهد الذي بذلته القياده الفلسطينيه بتشكيل ائتلاف دولي عريض عزل الولايات المتحده الامريكيه واسرائيل وشكل قوه ضاغطه على المستوى الدولي وعلى المستوى الإقليمي والعربي في آن معا، وبالتالي صارت كلفة تطبيق الضم أعلى بكثير من كلفة التأجيل أو إجراء تعديلات على الضم. הדובר אחמד מג'דלני, חבר הוועד הפועל של אש"ף, ומה שהוא אומר בסך הכל, בעזרת הכישורים הדיפלומטיים והקשרים שרקמנו, הצלחנו לגרום לישראל להבין שעדיף לה לדחות או לבטל את הסיפוח, המחיר שהיא תשלם יהיה בהכרח נמוך יותר. עכשיו, מה שהוא מנסה לעשות כלפי פנים, זה בעצם להראות גם אנחנו ברשות הפלסטינית יודעים להילחם נגד הסיפוח. בוודאי. בכלים שהם כרגע לא אלימים, שלא כמו חמאס שמאיימים בהסלמה בעצם. מדויק, הרי חמאס אומרת, כולל היום באירועי יום הזעם ברצועה, הרי חמאס אומרת לאבו מאזן, נכשלת, אתה מהמר על היחסים הבינלאומיים, נכשלת, תפנה מקום. וזה לוקח אותנו בדיוק לאירועי יום הזעם שהתקיימו היום ברצועת עזה. צריך לומר שהאירועים ברמאללה היו דלים ביחס לאלפים הרבים שכן הגיעו לאירועים שיזמה החמאס, הג'יהאד והפלגים. גם ביריחו לא בדיוק התגייסו למחאה העממית. זה אחד מהדברים שמשמשים היום את החמאס כדי להביך את הפתח. חמאס למעשה ברצועה היום נוטלת את ההובלה על אירועי המחאה. עם לא מעט חצים כלפי ג'יבריל רג'וב, מי שמונה לפרויקטור מטעם אבו מאזן. האירועים היום ברצועת עזה מנוצלים על ידי החמאס כדי לשגר גם איומים ואזהרות אל הרשות הפלסטינית. דאוד שיהאב, אחד מראשי הג'יהאד האסלאמי, אומר היום לאבו מאזן מול המצלמות, לא נרשה לך לחזור אל המשא ומתן, אתה ממילא אחראי לאובדן האדמות בשנים האחרונות. החמאס למעשה קוראת לציבור הפלסטיני בגדה להתקומם, מתוך כוונה שמרכז הכובד יעבור לגדה ולא יפר את הרגיעה הקיימת בעזה. אני מתנגדת למילה גדה, יהודה ושומרון מבחינתי. נכון, אני מתרגם את הדברים שנאמרים שם, זה נאמן למקור. מצוין. עכשיו שורה תחתונה, הציבור, איפה הוא נמצא? עם ההתנגדות הדיפלומטית עממית של הרשות הפלסטינית, עם ההתנגדות האלימה של חמאס, או שלא באמת מעניין אותו? אז היעדר ההתגייסות למחאה העממית היום ברמאללה מעידה על הדברים. סקרים שהתפרסמו היום, בשבוע האחרון, מעידים על היעדר נכונות ציבורית. כל דוברי הרשות הפלסטינית, כל הפרשנים, לרבות מקורביו של אבו מאזן, מזהירים מפני אי התגייסות עממית כאחת מאבני הנגף במאבק נגד ה... תוסיפי לזה את ה... נאמר לזה, אסון המתקרב בעקבות תחלואת קורונה רבה מאוד, 2,400 חולים פעילים. וסגר מוחלט ברשות. הרשות מיום שישי סוגרת את כל המחוזות לתקופה הקרובה. משכורות עדיין לא שולמו, ייתכן שמחר ישולם סכום חלקי עבור חודשיים של שכר. מסביר לך למה הציבור הפלסטיני נהדר לפי שעה. ברוך ידיד, כרגיל. עונג לשמוע אותך, מלמד מאוד, תודה רבה. בבקשה. ובעוד הפלסטינים נלחמים כנגד הריבונות בהתיישבות לא קורה היום, בהר ברכה הניחו היום אבן פינה לשכונה חדשה, וביקרו את התנהלות ראש הממשלה. שלום ליפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. כן, ערב טוב שרה. היום מתקיים טקס הנחת אבן הפינה
בשכונה חדשה ביישוב הר ברכה שבשומרון. לטקס הגיעו חברת הכנסת איילת שקד, חבר הכנסת חיים כץ מהליכוד, וכמובן ראש מועצת שומרון יוסי דגן. במהלך הנאומים אמרה שקד שהיא שמעה שבקעת הירדן כנראה יורדת מהפרק. מדובר בדבר חמור, הבקעה חשובה מאוד לביטחון המדינה, מקווים לשמוע שהבקעה חוזרת להיות על המפה. דבר נוסף שאמרה שקד הוא שהיום הזה היה אמור להיות יום תחילת החלת הריבונות, ובעצם הוא מסתיים כיום הראשון של החופש הגדול בלבד. יוסי דגן, ראש מועצה אזורית שומרון, אמר דבר נוסף, הוא קורא לתוכנית הזו ישראבלו, ומבקש מראש הממשלה לאזור אומץ ולעשות את מה שבוחריו ביקשו ממנו. מדובר בשני מיליון מצביעים של גוש הימין שהצביעו פעם אחר פעם במהלך השנה הזו לראש הממשלה בכדי שהוא יחיל את הריבונות ללא ויתור על שטחים מארץ ישראל, כמובן ללא החלפה של שטחים וללא יצירה של מובלעות בלב של מדינת טרור. בואו נשמע את דבריהם של דגן ושל חברת הכנסת שקד. טראמפי, תוכנית להקמת מדינה פלסטינית. אנחנו מקווים שאפשר יהיה לקבל את הטוב ממנה, את החלת הריבונות. אנחנו לא מוכנים לשלם בהקפאה על היישוב הנהדר הזה. זה יישוב שמונה היום 2,500 תושבים. הוא יכול להגיע לעיר ואם בישראל כ-30,000 תושבים. זו המטרה שלנו. בעצם זה יום פתיחת החופש הגדול, לא יותר מזה. אני חושבת שיש כאן הזדמנות היסטורית. אני מקווה שנתניהו יהיה מספיק אמיץ כדי לדעת להכיל ריבונות. דרך אגב, מבלי לשלם, השטח הזה הוא שטח שלנו, נחלת אבותינו. אנחנו לא צריכים לתת לאף אחד שום דבר בתמורה להחלת החוק הישראלי פה. אני מצפה מראש הממשלה שיחיל על הר ברכה ועל היישובים פה בגב ההר וביהודה ושומרון בכלל את החוק הישראלי. בשום אופן לא להכיר במדינה פלסטינית ולא להסכים להקפאה. אנחנו לא רואים פה את ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואנחנו מקווים שהוא יבוא לכאן ויניח, ואם לא את האבן הזו, את האבן הבאה, ויודיע, כמו שהוא אמר, כמו שהוא נבחר בשלוש מערכות בחירות בשנה האחרונה, שלוש מערכות בחירות על ריבונות. וראש הממשלה עמד בשומרון לפני קצת יותר, קצת בערך חצי שנה, קצת יותר מחצי שנה, ואמר בשומרון, אני אכיל ריבונות על כל היישובים. זה מקבלים כל מיני ספינים ודברים לא ברורים. כשמנחם בגין החליט שהוא מכיל ריבונות על רמת הגולן, הוא הכיל את זה ביום אחד. הוא לא חיכה למפות מהבית הלבן. ואנחנו רואים כשדוד בן גוריון, וכמו שאמרנו בגין, ואשכול הכילו ריבונות, הם הכילו למרות התנגדות האמריקנים. וכאן לצערנו ראש הממשלה מדבר ומדבר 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 על הריבונות כבר שנה וחצי. עכשיו לתגובות בעולם. ראש ממשלת בריטניה בוריס ג'ונסון כותב היום לידיעות אחרונות: אני מקווה מעומק ליבי שהסיפוח לא יצא לפועל ושהוא מנוגד לאינטרסים ארוכי הטווח של מדינת ישראל. איתנו בעניין הזה דוקטור חן קרצ'ר, מרצה ליחסים בינלאומיים ויישוב סכסוכים באוניברסיטת אריאל. שלום. ערב טוב. ערב טוב. איך זה מתיישב? ג'ונסון ידוע כתומך נלהב של ישראל. כן, ג'ונסון הוא תומך אכן נלהב של ישראל, והוא הנחה את הנציגים שלו באום וברחבי העולם לטעון בדיוק את זה, כך שהחשש שבריטניה מביאה, בריטניה שהיא פרו-ישראלית ותומכת בנו במלחמה שלנו בטרור, היא טוענת ורואה בראייה שלהם של סיפוח כסכנה, ואני מצטט מנאום שנעשה רק לפני שבוע, סכנה לקיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. העמדה הזאת יכולה, עלולה להשפיע על מדינות נוספות באירופה? כן, העמדה הבריטית היא, כמו גם מדינות אחרות, גרמניה, שבת עצמם אויב למדינת ישראל, ומדינות אחרות שפחות אוהדות, כן, הן חוששות שהמילה סיפוח היא תבוא ותקריס את החזון של ישראל כמדינה יהודית, ואת החזון הציוני, והן מטריות על כך. כן, אז השאלה, האם המילה סיפוח היא זו שעושה לנו את הבעיה, והאם אפשר כן להגיע באיזושהי הידברות עם מנהיגי אירופה, ובעיקר עם דמות כמו בוריס ג'ונסון, לאיזשהן הבנות וכן תמיכה בעצם בהחלת חוק על יישובים שלא הולכים לזוז משם? שם המשחק כאן הוא הידברות ולא פעולות חד צדדיות, בייחוד בקנה מידה הזה. אנחנו כאן, יכול להיות שבמהלך הזה או במשגה הזאת, אנחנו קצת מנקרים את בעלי הברית שלנו בזירה הבינלאומית, באיחוד האירופי, בצפון אמריקה ובזירות אחרות, ומין הראוי לחשוב על שיתוף פעולה וריכוך הטרמינולוגיה.
מי שדי ברור מה היה אומר לכתחילה, זה מועצת הביטחון של האום. בשבוע שעבר הם קיימו דיון בנוגע לסיפוח. הגוף הזה ידוע כעוינת ישראל. מה בעצם אנחנו יכולים לעשות למולם? מועצת הביטחון דנה באותה החלטה ידועה לשמצה שהיה אקט האחרון של אובמה, ובדיון הזה עלה הנושא, ולצערי הרב נוצרה זיקה בעקבות המושג סיפוח, בין הסיפוח לבין פרויקט ההתיישבות היהודית. צדדים שהם לטובתנו הדגישו את הסוגיה הזאת ואמרו למשל שאין סתירה כל כך, ואפשר לחשוב אם תהיה הסכמה בעתיד גם על ההתיישבות, אבל כרגע נוצרה זיקה מאוד שלילית שקושרת בטעות את ההתיישבות היהודית יחד עם פרויקט הסיפוח ותפיסה שזה אולי דלק טיפ. אז בעצם דוקטור קרצ'ו, מה שאתה אומר זה שאנחנו צריכים למצוא אולי חלופות רטוריות למילה סיפוח שיקלו על מדינות העולם, גם אם זה לא יהיה מועצת הביטחון, אבל אחרים שכן תומכים בישראל, לבלוע את הרעיון של החלת ריבונות. תודה רבה לך. כן, במשפט סיום, בבקשה. כן, אני רק אומר שאנחנו נמצאים במערכה בינלאומית. יש גם כרגע דיון בבית הדין הפלילי, ואנחנו צריכים לסייע לבעלי הברית שלנו, לסייע לנו במערכה הזאת. תודה על הדברים, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו להפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום, אנחנו מיד חוזרים. עכשיו אנחנו להחלטה של שר האוצר להפחית שכר במגזר הציבורי. איתנו ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, שלום. כן, ערב טוב. כן, אז שר האוצר יושב עם הנהלת משרדו, ובשלב זה מתכננים להפחית שכר ותנאים לכ-700 אלף עובדי המגזר הציבורי. בשלב הזה מדברים על הפחתת שכר דיפרנציאלית לשנתיים. זאת אומרת שבשנתיים הקרובות מי שיש לו שכר גבוה יופחת משכרו יותר, מי שיש לו שכר נמוך או נמוך מאוד אולי אפילו לא יופחת בכלל. מדברים על הקפאת שכר לשלוש שנים, כולל הקפאת גמול וכל הדברים שקשורים בזה. וכל הדבר הזה אמור לחסוך כמה כסף למדינה? 45 מיליארד שקלים בשלוש שנים. זה החיסכון המצטבר, כולל אגב ביטול דמי הבראה ועוד דברים נוספים. ואיך זה מסתדר עם זכויות העובדים? הרי דבר כזה צריך לעשות בשינוי חקיקה, אני מניחה. בשינוי חקיקה, יש גם הסכמים קיבוציים, צריך לשתף את ההסתדרות בנושא הזה. יפה בן דוד, יושבת ראש הסתדרות המורים, כבר הודיעה שהיא לא מתכוונת, שהם לא מסכימים לקיצוץ בכלל בשכר המורים. יהיו הרבה בעיות בדרך. שוב, שר האוצר נפגש עם, הוא אמור להיפגש עם יושב ראש ההסתדרות על העניין הזה, האם יהיו הסכמות או לא. כנראה שלא יהיו הסכמות, זה מאבק שהוא רק בתחילתו. ממש בתחילתו. אולי, גם אם חלק מזה הצליחו לעשות, זה גם טוב. אין מה לעשות, עד היום המגזר הפרטי הוא היה זה שנכנס מתחת לאלונקה ונענק. המגזר הציבורי צריך גם לתת משהו. מה יישאר מכל התוכנית הזאת בסוף, מכל 45 מיליארד שקלים? יהיה מעניין. תודה רבה, ארז צדוק. הקורונה חוזרת ובגדול, קבינט הקורונה מקיים הערב דיון על הגבלות חדשות, שבערים שיש בהן זינוק בתחלואה. איתנו כתבנו הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום שרה, ערב טוב. אז הקבינט מתכנס טלפונית, נכון? כן, כן, אז הערב ראש הממשלה כמובן מעודכן בנתונים. בעצם מצביעים על קרוב ל-1,000 נדבקים בקורונה ביום. מדובר על שיא שלא היה כמותו אפילו לא בגל הראשון של הקורונה, והוא מחליט לכנס ישיבת קבינט קורונה, ככל הנראה שתהיה טלפונית, שמטרתה היא בעצם להטיל סגרים אמיתיים, ולא מה שנקרא סגרים נושמים שהיה בעבר על מספר ערים ואזורים,
בהם זוהה איזשהו מוקד התפרצות בנגיף הקורונה. נוסף על כך, יש עלייה גם במספר החולים הקשים. 12 חולים קשים הצטרפו בעצם היום, ומספרם עומד על 56, גם במונשמים, עלייה גם במספר הנפטרים העומד על 321, וכל הדברים האלה בעצם מחייבים גם את ראשי מערכת הבריאות, גם את ראש הממשלה, ובוודאי את שרי ממשלת ישראל, בעצם לקבל החלטות על מנת לבלום את מה שהיום פרופסור גבי ברבש, לשעבר מנכ"ל משרד הבריאות, מכנה קטסטרופה של ממש. קצב ההכפלה של השבוע, אנחנו נמצאים על פחות מ-4 ימים, עומדים על 2,451 נדבקים, שזה פי 2 ממה שהיה בכל חודש מאי האחרון. אז אנחנו בעצם נמצאים ממש כמו בתחילת האירוע של הגל הראשון, באיזושהי תחושת חירום, שהדברים יוצאים משליטה, ועכשיו מבקשים לעשות סגרים במקומות מסוימים. איפה הם המקומות שהם מועדים כרגע לסגר? אז אני רק רוצה לחדד ולהגיד שאנחנו נמצאים בקצב תחלואה גבוה מהגל הראשון. מספר הנדבקים שהיה אתמול, ב-31 ליוני, היה גבוה מכל מספר נדבקים יומי שהיה מאז פרוץ הנגיף, וגם מספר כרגע שהוא עדיין לא רשמי על פי משרד הבריאות, אבל חישוב נדבקים של 24 שעות אחורה מצביע על 923 נדבקים. זה מספר אפילו גבוה אף יותר, וקצב הכפלת החולים וקצב התקדמות, התפשטות הנגיף, כן, כרגע נמצאים במקום יותר חמור ממה שהוא היה בגל הראשון. או כמו שמנסים להגיד לנו, הקורונה כאן כדי להישאר, אנחנו נצטרך ללמוד לחיות איתה, אז איזה ערים באמת מדובר? אז מדובר על קריית גת, על אשדוד, על רעת, על עררה, על בני ברק, שהם כרגע הערים שלמעשה מה שנקרא מככבות בהתפרצות הנגיף. ראש עיריית אשדוד שולח מכתב הערב למנכ״ל משרד הבריאות, ובעצם מבקש ממנו לא להטיל סגר אך ורק על שכונות חרדיות, שזה כרגע באמת הצפי. וכמובן, על פי דוח אמן שהתפרסם רק היום, רק 20% מנדבקי הקורונה בתקופה האחרונה מקורן בערים חרדיות. טוב, לסיום, אני מבינה שחברי הכנסת החליטו שלא להעלות את הכנס על אי חבישת מסכה ל-500 שקלים כפי שתוכנן. כן, כרגע הדבר הזה נמצא בהמתנה. לפי מה שהשרים אומרים וגם שאר חברי כנסת, זה לא העת כרגע להגביר את המצוקה הכלכלית של אותם אנשים שלא חובשים מסכה. כולנו בני אדם ויודעים שלעיתים שוכחים אותה, ולפעמים שנייה מסירים אותה או שוכחים להחזיר אותה אחרי אוכל ודברים כאלה. דווקא קולות שעולות מהבית הזה זה דווקא אולי לאמץ שיטות כמו שיש בתל אביב, שדווקא פקחים ושוטרים מעודדים שימוש במסכה על ידי כך שהם מחלקים אותה. כן. זה מבחינת הקורונה. כן, עוד נקודה אחת, במצפה רמון אני מבינה ממך, החליטו לטבוע את משרד הבריאות, על מה? נכון, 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 זה בעצם פרסום שלנו בחדשות 20. בעצם מועצה אזורית מצפה רמון מחליטה להגיש בקשה, יש איזשהו נועל כזה שצריך להגיש בקשה ממשרד הפנים בכדי לתבוע משרד ממשלתי. הם הגישו את הבקשה הזאת, מכתב שבעצם מפרט עקב דיווח שגוי של נתונים על ידי משרד הבריאות לפני מספר שבועות, נזק כלכלי גדול מאוד נגרם למצפה רמון, שחלק עיקרי מאוד מהכלכלה שלה כמובן הוא בתיירות. עקב הדיווח של אותם נתונים שהגדירו אז את מצפה רמון כמוקד תחלואה עיקרי, מה שהתברר כשגוי. מעניין. הם בעצם מחליטים, כן, לתבוע את משרד הבריאות. אני מניחה שזה יגרור גל תביעות. גם בטבריה היו דיווחים שגויים בכלל במשרד הבריאות. אמרו שהם לא מושלמים, אבל הם כנראה ממש לא מושלמים. לסיום הליל, אני מבינה ששוחחת עם חבר הכנסת רם שפע. כן, אז שוחחנו היום עם חבר הכנסת רם שפע, יושב ראש ועדת החינוך, למעשה עקב הדיווחים שהמועצות, בעצם המועצה להשכלה גבוהה לרבות ראשי האוניברסיטאות, בעצם מסרבות לקבל את החלטת קבינט הקורונה, שבעצם קורא להם לקיים מבחנים מקוונים מהבתים. בואו נצפה בראיון עם חבר הכנסת שפע. חבר הכנסת רם שפע, ערב טוב. היום ועדת חינוך עסקה בהשכלה הגבוהה, הטלות מגבלות הקורונה, מה היה שם?
אז בהחלט, בעקבות ההחלטה של קבינט קורונה על סוף הסמסטר והלימודים מקוונים, עסקנו בזה, כינסנו את כולם, גם השר אלקין הגיע, גם נציגי הסטודנטים, גם נציגי המוסדות, ואנחנו בעצם דרשנו מהם שעד מחר אנחנו רוצים שכל הסטודנטים בישראל ידעו שהסמסטר שלהם, לא ייפגע, שהם יוכלו לסיים את המבחנים שלהם, רובם יהיו מקוונים, חלקם אין ברירה, צריכים להיות בקמפוס, גם לשמור על אוכלוסיות שצריכות להיבחן בקמפוס, אבל אני מקווה שהסאגה הזו מחר תהיה מאחורינו. מה לגבי אותם אוניברסיטאות שלמעשה אומרים, אף אחד לא יפגע ברמה האקדמית, אנחנו את ההחלטות אצלנו בקמפוס, נפעל על פי שיקול דעתנו. אז אנחנו מאוזנים, גם אני וגם השר בהקשר הזה הצלחנו להסכים, זה בסדר שתהיה להם עצמאות לחלק מסוים מהמבחנים לעשות בקמפוס, אבל הרוב המוחלט חייב להיות מקוון, לשמור על הסטודנטים שלנו, שלא תהיה הידבקות, ולתת להם לסיים את הסמסטר. אירוע יחסית חריג פוליטית, היום יאיר לפיד ושר האוצר ישראל כץ נפגשים, ובעצם בעמדה משותפת מעוניינים בהעברת תקציב חד שנתי. יתרה מכך, ישראל כץ אומר שאם עד סוף אוגוסט תקציב חד שנתי לא יעבור, הממשלה תתפרק. אני יודע להגיד דבר אחד ברור, כל אזרחי ישראל מבינים שלהעביר עכשיו תקציב ועוד חודשיים לעשות את זה עוד פעם, זה לא דבר רציני, לא בכדי. כחול לבן, בהסכם הקואליציוני שלהם הליכוד, סיכמו על תקציב דו-שנתי, שהוא בעצם, בוא נודה, תקציב לחמישה רבעונים מעכשיו עד סוף 21. זה התקציב שצריך להיות. אנחנו מתעקשים, זה מה שחתום, ואני מניח שזה גם זה מה שיהיה. בסופו של יום, אנחנו היום בראשון ליולי, החלת ריבונות הייתה צריכה לקרות היום, לפחות על פי ראש הממשלה לא חליפי. יש לזה איזשהו אופק? אני מנחש שאפילו הצופים שצופים בנו עכשיו מבינים שהקורונה הרבה יותר מטרידה מהנושא המדיני. אנחנו מתכוונים להתייחס לזה ברצינות. אפשר להתחיל תהליך רציני, להסתכל על כל עסקת טראמפ ולא לנסות לעשות מהלך חד צדדי קטן, אלא באמת מהלך כולל. אם ראש הממשלה ירצה לעשות מהלך כולל, יש לנו מה לדבר על עסקת המאה. חבר הכנסת רם שפע מכחול לבן, תודה רבה. תודה רבה לך, ערב טוב. ותודה להלל. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד אחר כך השופט רוזן מאשר חשיפה שלנו כאן במהדורה המרכזית מלפני שבועיים. כבר חוזרים. במהדורה המרכזית של ערוץ 20, של היועץ המשפטי מנדלבליט, יש תיק פלילי פתוח במשטרה. היום נציב תלונות הציבור השופט דוד רוזן מאשר את החשיפה בעצם שלך, עורך הדין יוסי פוקס פרשננו. אמרו לך, זה לא יכול להיות, תביא הוכחות, הנה הוכחה. בדוח שמפרסם היום השופט רוזן, מה בעצם הוא כותב? הוא בעצם קובע באופן חד משמעי, הוא אומר, נצטט, אין מדובר בעניין טכני, תיק משטרה פתוח בעבירות חמורות אינו דבר של מה בכך ואינו בבחינת קטם המשליך על יושרת האדם ועלול לעורר תהיות ומחשבות שיש בהן לפגוע בשמו הטוב כמו גם באמון הציבור בנושא המשרה הציבורית ובכלל בכוחו במעמדו הציבורי. בעצם מה שהוא אומר זה עם רמז זווה שאם הדבר הזה היה ידוע, הוא לא כותב את זה כי הוא לא נדרש לזה, אם הדבר הזה היה ידוע בעת שהוא מונה שהתיק עצמו במשטרה פתוח, היו חייבים לסגור את התיק כדי שהוא ימונה לתפקיד, כי הרי גם לתפקיד זוטר בפרקליטות, אתה לא יכול לעבור את נציבות שירות המדינה, אתה לא יכול להיות באמת בתפקיד הכי פשוט בתוך הפרקליטות, כשיש לך תיק פלילי פתוח, והנה אדם עם תיק פלילי פתוח הולך להיות היועץ המשפטי לממשלה, ואחר כך ממלא מקום פרקליט המדינה. אגב, הוא מטיל את האחריות באופן ישיר על הפרקליטות ועל כל ההתנהלות גם של שי ניצן ולמברגר, משום שהמשטרה ידי הכבולות. אם לא מביאים לה את סיווג עילת הסגירה מהפרקליטות, המשטרה, שהיא מנהלת המרשם הפלילי, לא יכולה לסגור, משום שאם זה חוסר ראיות, זה נותר במרשם הפלילי. אם זה חוסר אשמה, זה נמחק. ולכן המצב הזה שהוא הסתיר אותו, צריך לומר שמנדלבליט הסתיר את זה במשך שנים, וזו חשיפה כאן במהדורה שלנו לפני שבועיים, שעכשיו קיבלה חותמת רשמית של נציב תלונות הציבור על הפרקליטות. מה צריך הציבור לדעת בעיניך על, ההתנהלות הזאת? תראו, איך אומרים, הציבור בכלל לא מצליח להבין איך מישהו יכול להיות גם יועץ משפטי לממשלה, גם מלא מקום פרקליט המדינה, גם מונע מזה שהוא הקדיש את כתב אישום, ראש הממשלה, לגייס כסף כדי לייצג את עצמו, והוא ממשיך לייעץ לראש הממשלה ולשרים. אני קורא לזה ניגוד עניינים ב-360 מעלות. זה דבר באמת יוצא דופן, ואני יכול להוסיף עוד דבר. ראיתי שהכתב אביעד גליקמן ציוץ בטוויטר, אומר ככה, כביכול, השופט רוזן קבע כך, הוא מצייץ, היה צריך לסגור את התיק מחוסר אשמה כפי שסבר הפרקליטות. שאני קראתי את כל 87 הסעיפים. הדבר הזה לא כתוב שם. אז או שהוא חוטא בהבנת הנקרא,
ואז הוא לא יכול להיות כתב משפטי. תן לי לחשוד. או שהוא משקר, ואז הוא בוודאי שהוא לא ראוי להיות כתב משפטי. אוקיי, מצטרף אלינו סגן נשיא בית המשפט המחוזי, כבוד השופט בדימוס, פרופסור עודד מודריק, שלום. שלום. אתה מופתע? תראה, אני לא קראתי את חוות הדעת, אני דווקא שמעתי דברים הפוכים לגמרי באיזושהי תחנה אחרת בדרכי, בנסיעה במכוני. תן לי לנחש שזה לא היה לא ערוץ 20 ולא גלי ישראל, והפרשנות היא כנראה הפרשנות של אנשים שמעוניינים לפרשן כך. ולי יש הרושם שאתם עושים מאומה לא מאומה. כן. כי אני קראתי חזור ושנו את פסק הדין של הבג"ץ, ותעזבו אותי עם הכללים הפרוצדורליים האלה או אחרים, הפרשה הזו היא פרשה של כלום, מבחינת האחריות הפלילית, אין אחריות פלילית, כל הוויכוח אם צריך לסגור מעילה זו או מעילה אחרת, עניין שבקושי יש בו אשמה אם בכלל, כנראה אין בו אשמה. אבל אנחנו שואלים על דבר הרבה יותר... אותו, כן, לא, אבל אנחנו... לא, אין שום מניעה למנות אותו לשום תפקיד, ואינני יודע, אני לא יודע מה החליט השופט רוזן, לא כך שמעתי, אבל יכול להיות שהוא החליט. טוב, אבל זה פורסם, אפשר היה לקרוא, פרופסור מודריק, אבל אני אומרת, ברגע שלאדם יש תיק פלילי במשטרה, אני מניחה פתוח שהוא לא יכול גם להתמנות למשרה הרבה יותר זוטרה בשירות המדינה. אז ההנחה שלך היא לא נכונה, פשוט לא נכונה. אתם לוקחים איזשהו עניין טכני ומלבישים אותו על כל דבר. יש תיק במשטרה שהוא עניין של לא שילמתי כנס במועדון, אז מה, אז אני מנוע להתקבל לכל מיני משרות. השאלה מה עומד מאחורי מעשה העבירה, ולא העניין הפורמלי, יש תיק או אין תיק. התיק היה ונסגר. השאלה מה משמעות הדברים שמאחורי התיק עמדה לבחינה על ידי כל מיני גורמים, לרבות בית המשפט העליון, כמה שופטים דנו בזה, אמרו, אין סיבה שלא למנות אותו לתפקיד פעמיים, פעם אחת מזכיר הממשלה, פעם שנייה היועץ המשפטי. עורך הדין יוסי פוקס. אני ממש מציע לרדת מעניין שכבר 10 שנים סגור. אוקיי, אני רוצה רגע שנייה ברשותך, השופט רוזן, רק רגע, סליחה, השופט מודריק, רק רגע. אומר השופט מודריק שמדובר בעניין טכני, וזה לא דבר מהותי, ושכן אפשר היה להתמנות לאיזשהו תפקיד. אז ראשית, חברי המלומד באמת לא קרא את החוות דעת ואת ההחלטה, משום שהוא קובע, השופט רוזן בסעיף 71, אין מדובר בעניין טכני, זה תיק פתוח, זה קטם על יושרה, ואדם לא היה יכול להתמנות. זה לא אני קובע את זה, השופט רוזן קובע את זה. ודבר נוסף, שאני מפנה את תשומת ליבו של השופט, זה שהרי הסיבה שהתיק לא נסגר בפרקליטות, כי הוא חשש מסגירה מחוסר ראיות, וגם השופט מודריק יאשר שאם היה נסגר מחוסר ראיות, הוא היה מנוע להתמנות כיועץ משפטי לממשלה. אוקיי, השופט מודריק לסיום. שומע אותנו? השופט מודריק? אוקיי. אז, אבל הדברים, נפל לנו הקו, אבל הדברים ברורים. אנחנו לעניין הבא, היום, ה-1 ביולי, נכנס לתוקף קיצור שירות חיילים בחובה ל-30 חודשים. איתנו קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, שלום. איתנו? מיד נהיה עם קובי פינקלר, הכתב הצבאי שלנו בעקבות קיצור השירות החובה, דבר שהוחלט כבר לפני כשנתיים, שלוש, ועכשיו זה נכנס לתוקף. קובי איתנו? שלום שרה, אכן צה"ל קובע היום שמשך הזמן שבו יתגייסו החיילים החדשים שמתגייסים החל מהבוקר הזה, יעמוד על פרק זמן של 30 חודשים. למה 30 חודשים? למה לא 32 חודשים? נחזור אחרונית 14 שנים, 2006, ועדה בראשותו של מנכ״ל משרד האוצר דאז, פרופסור בן בסט, קובעת שמשך הזמן שבו יתגייסו חיילים הוא ל-32 חודשים. למה? כי יש גידול באוכלוסייה האזרחית, יש גידול במתגייסים לצבא או בפוטנציאל של המתגייסים.
כעבור 4 חודשים פורצת אז מלחמת לבנון השנייה, צה"ל עומד על הרגליים שלו, אומר חסרים לחיילים, העיתוי לא נכון, וזה מוקפא למעשה לפרק זמן של עד 2015. אז נקבע חוק בממשלה, שאכן המשך, הזמן שבו הם החיילים יתגייסו, יהיה ל-32 חודשים, והחל מהראשון ביולי 2020, כלומר הבוקר הזה, החיילים יתגייסו ל-30 חודשים. אלא שבמשך כל השנים לא נעשה שום דבר, קבינט לא התכנס לנושא הזה, והבוקר הזה כל החיילים מתגייסים כאמור ל-30 חודשים. אלא שהעלייה וקוץ בה. כאשר אני מדבר עם גורמי הצבא, הם מדברים על כך שלא טוב להם בעת הזאת לעשות כך. הם מדברים שוב על 32 חודשים. משרד האוצר רוצה 24 חודשים. למה? כי זה כלכלי. כרגע 30 חודשים, מה ילד יום? נצטרך להמתין. תודה רבה, קובי. מחר 6 שנים לצוק איתן. היום נעשה מסדר של החברים של הדר ואורון, הפלוגה שלהם מחוץ לכנסת. איתנו מור חייק, ראש המטה החברתי להשבת הבנים, שלום. אהלן. היית שם. כן. תספר על התחושה. תחושות קשות. אנחנו כבר במאבק שנמשך 6 שנים. נאבקים בשביל לקיים הלוויות כמו שצריך, שיהיה לנו קבר כמו שצריך. והיום הגענו ממש פלוגה שלמה מול הכנסת בשביל לציין את המאורע, יום לפני שאנחנו מציינים את 68 החללים של צוק איתן. אז חברים של הדר ואורון עצרו את החיים שלהם בחודשיים האחרונים. כן. בעקבות הקורונה אנחנו מבינים שיש פה באמת הזדמנות שאסור לפספס אותה, ולצערנו הרב יש גם אדישות לנושא, יש בורות גם הרבה דברים שנוגעים לנושא בקרב... בורות, אפשר עוד להתמודד. האדישות היא מאוד מכאיבה, לא? האדישות היא מאוד מכאיבה. אנחנו מבינים שיש המון דברים שעומדים על סדר היום, ומשימתנו היא לשים את הדבר הזה בראש סדר הדברים, בראש סדר העדיפויות, כדי שבאמת הוא יטופל ושלא ישכחו אותו. מה אתם שומעים מהממשלה? תמיד אומרים, אנחנו במגעים, אנחנו על זה, תשמרו על אש נמוכה. כדי שאנחנו נצליח במשימה שלנו. אנחנו דווקא בתקופה האחרונה באמת נפגשים המון חברי כנסת ושרים, ומה שאומרים לנו כולם, פה אחד, זה שהמאבק שלכם, מעבר לזה שהוא צודק, הוא גם מבוצע בצורה הכי נכונה וערכית, ואנחנו כנבחרי ציבור צריכים את התמיכה, את הקול שלכם, את התמיכה שלכם, כדי שבאמת נוכל להניע פה דברים. אז לכן אנחנו גם נגביר את הפעילות שלנו, ואנחנו באמת נלחץ יותר על הגז גם בתקופה הקרובה. ואנחנו כאן כדי לשמוע את זה. מור חייק, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. שיהיו בשורות טובות. אמן. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל. שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.